נמסר לי שיש הרבה גולשים והרבה תגובות גם לשידור הזה. אגב, אנחנו גם ביוטיוב וגם בפייסבוק, וזה ממשיך. אם כבר בפייסבוק עסקינן, אז חני לוז. כן, אני גרה בפייסבוק, אבל הבית שלי בבית אל, אני גרה בפייסבוק. וגם את ההודעה על ההתמודדות בפייסבוק, אבל את יודעת מה, חני... לפני הפייסבוק ההודעה הייתה בבית אליסט, אז קודם כל ניתן את העובדות כשורה. כבוד לבית אליסט. חני, הרבה ביקורת על התקשורת, הרבה ביקורת על מה שקורה, אבל הנה שואלת רחל, יישר כוח על הגשת מועמדותך. רציתי לשאול מה את מתכננת לקדם בעם ישראל אם תיבחרי? כלומר, זה דברים של ביקורת שעסקת בהם, אבל מה אפשר לקדם הלאה? טוב, בוא נגיד בנושא גופה של תקשורת, יש את הלא תעשה ותעשה, יש את הביקורת, את התגובות שצריך לעשות וצריך להיות מעקב וצריך לשאול למה השיח שלנו כבוש על ידי איזושהי קבוצה קטנה של שמאל קיצוני, השיח הציבורי, יש הרבה מה לעשות. ובצד של העשייה, אז אני רוצה להגיד שיש לי גם קבלות. בשמונה השנים האחרונות בפעילות שלי בתדמית, ערוץ 20 הוא אחד הבייבים שלי. זה ערוץ כשישבתי בדיונים מרתונים על חוק רשות השנייה, זיכיונות רישיונות, תוך כדי כך עלו לדיון הנושא של מי עולה לעידן פלוס, אמרו ששומרים מקום לערוץ הערבי, אמרתי רגע מה עם ערוץ מורשת ישראל, למה אין ערוץ מורשת ישראל, התכתבתי, שלחנו מכתבים למשרד התקשורת, בין לבין ותוך כדי הפעילות כמה המכרז עלה, אני גם זאת שקישרתי את הקבוצה הזוכה, אמרתי, ידעתי אותם על המכרז. זה מה? כי בתקשורת, את יודעת, הרבה מדברים על הכוח של התקשורת, אבל בסופו של דבר יודעים מה זה התקשורת. אז בוא נגיד, יש שני דברים. יש חסמים במדינה הזאת כדי להשמיע תקשורת אחרת. צריך להוריד את החסמים. אחת הפעולות שנעשו זה לפתוח את השוק של הטלוויזיה לרישיונות ולא זיכיונות. צריך להוריד חסמים כדי שאנשים באמת יוכלו לפתוח עוד ערוצי טלוויזיה. ומהצד השני צריך גם לפתוח חסמים על ידי הפחתה של הכוח והעוצמה של המונופולים בפועל שיש ברדיו ושיש בטלוויזיה. כי לא יכולים להתחרות עם רדיו חזק כמו גל"צ שיש לו את החיילים בחינם והוא בעצם בית ספר התקשורת שמכשיר את כל הקאדר הבא של הדור הצעיר של הכתבים, ואנחנו יודעים איזה אג'נדה מכשיר בה. יצאת במערכה נגד גלי צה"ל, ורואים שם הרבה כוחות טובים, רואים שם הרבה דברים טובים, אבל יש לך מטרה שם, את רואה... אני רואה את זה כתחנה באמת כבושה, זה חלק מצה"ל, צבא הגנה ישראל, החיילים שלנו, ואבסורד שתחנה של צה"ל, החיילים לא מרגישים שם בבית. יש חיילים הסדרניקים, יכולים להרגיש שם בבית, הם עשו קמפיין נגד ההסדר. כשבאותו זמן מי שמרגיש שם בבית, אלה המחסום וואץ', יש דין, הם עשו יום הולדת 10 למחסום וואץ', תגידי זה לא אבסורד, בצלם מקבלים שם בית, מקבלים במה, לתת במה לכל אחר. אני לא רוצה להגיד מה מבחינתי בדיוק צריך לעשות, אבל בוודאי שצריך לטפל בגלי צה"ל, צריך להחזיר את הבית לחיילים, אפשר לשקול את הסגירה של התחנה, אין איזה מדינה דמוקרטית שיש לה תחנה צבאית, זה רק אצלנו, וזה לא היה ממשיך, התחנה הזאת לא הייתה ממשיכה יום אחד, אם למשל חגי סגל היה עורך הראשי של חדשות גלי צה"ל. תאמין לי שכל השמאל היו מוצאים את כל התירוצים של מיליטריזם, ושל חוסר ענייניות ומיליטריזם, זה מספיק בשביל לסגור תחנה, אבל לא כשהתחנה נמצאת בידיים של האליטה הזמנית. אחת השאלות שנשאלות זה האם את רצה, והרבה מועמדים, אנחנו רואים הרבה מועמדים שרצים, האם את מקווה גם שגם אם לא תעברי, זה יעזור לך לנושאים שאת מקדמת, תוכלי להמשיך עם זה באיזשהו קשר פוליטי? אני מאוד מקווה להגיע למרוץ ולנצח במרוץ הנשי. בוודאי שעצם התהליך הוא תהליך שבונה מודעות לעניין הזה. אני רוצה לספר סיפור קצר שהיה לי היום. אני התראיינתי בערוץ 20, ראינו שתי פריימריסטיות, אחת ממפלגת העבודה ואני, והאמת שאפילו לא ידעתי שיש פריימריסט בעבודה מרוב לחץ וטירוף. היא עם השקפה ממש מנוגדת אליי, עם דעות לגמרי אחרות, אבל כל כך התחברנו, היו נקודות חיבור כל כך חזקות, ואני מדברת איתה והיא מספרת לי שהיא נישאה בנישואים אזרחיים, למה?
למה? כי היא שונאת את הממסד הרבני, והרבנים הם ככה, ואני אומרת, מאיפה קיבלת את זה? למה את מרגישה ככה כלפי רבנים? אני אומרת, גם אם אני הייתי אוכלת כל יום את מה שמשדרים בתקשורת על הרבנות, על הרבנים, על הדתיים ועל הדת, גם אני הייתי יוצאת עם רגשות כאלה, וזה מה שאני רוצה לשנות את השיח הזה. זאת אומרת שהתקשורת, הכוח של התקשורת. הכוח התקשורת יוצרת תודעה, והתודעה יוצרת מציאות. טוב, בסדר גמור. חני לוז, תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה.